אומרים שההרצאה שלו משנה לאנשים את החיים, גורמת להם לגלות כוחות שטרם הכירו ולפרוץ גבולות. השם הוא אלון אולמן. למי שלא מכיר, מדובר באחד המנטורים הבולטים בארץ. הוא קריזמטי, סוחף, ועם סיפור חיים שמעורר השראה. גם כאן במעלה אדומים הוא גרם לאולם שלם לחשוב שוב, לחשוב על החיים שתמיד חלמנו לחיות. מי כאן מתחת גיל 25? תרים את היד. מדהים, יפה מאוד. לא מעט. מי כאן היה רוצה להיות מתחת גיל 25? לא, יכול לקבל שאלה. אני לא הייתי רוצה, אני רוצה להיות בגיל שלי עכשיו, ואני אראה לכם היום מנגנון או דרך שכל שנה, אתם יודעים, יש אנשים שכל שנה יותר טוב להם ממה שהיה שנה שעברה, ויש אנשים שלא. אם זה פוקס, קרמה, גורל, מזל, גנים, הורוסקופ, אנחנו נראה. לא שאלתי מי רוצה להיות בן 25. מבחינת אחוז, בן 25 אנחנו לא יודעים כלום, תחשוב, תחשבו. שאלתי, התחלתי לשאול, מי היה רוצה להיות במקומות מהסוג הזה, שמדברים איתך על הצלחה בחיים, על עושר, על להיות בן אדם טוב יותר, מי היה רוצה לקבל כלים כאלה כשהוא בגיל 25 או יותר צעיר? אני מאוד הייתי רוצה, שלי זה כבר לא יצא. כל התוצאות שאנחנו רואים בחיים סביבנו הן תוצאות שאנשים מייצרים אותן. אנשים זה דבר מופלא, וכל האנשים, גם שמשיגים תוצאות לא רגילות, בשנים האחרונות יוצא יותר ויותר לעבוד עם אנשים שמשיגים תוצאות מדהימות, המבצעי על בתחום הפוליטיקה, ספורט, בידור, עסקים, זה אנשים. מעל 90% מהם לא נולדו במקומות שבהם הם נמצאים היום. הם לא פעלו בסביבות שבהם הם פועלים, הם לא דיברו את השפות האלה. לא עברית ואנגלית, בכמעט המהירות, יכולת קבלת ההחלטות, הלחץ שנמצאים בו, גובה הסטנדרטים שבו הם צריכים לפעול. הם לא נולדו שם, לא גדלו ככה בבית. הם גילו את עצמם לשם. יש ממש מכניקה, פיזיקה, של איך אנשים רגילים, אנשים, חברות, יכולים להביא את עצמם למצב שמייצרים את הצעות לא רגילות. דרך אגב, סטטיסטית, מחקרית, 9 מתוך 10 אנשים בוגרים בעולם המערבי, בכל רגע נתון, יודעים מה הם לא רוצים. תושבי מעלה אדומים יושבים מרותקים כמעט 3 שעות. אולמן מספר על השתתפותו בתחרות איש הברזל, האיירון מן, שנראית לרבים משימה בלתי אפשרית. בין לבין, שוזר כמו אמן תובנות חיים שמתאימות לכל אחד. הוא מצליח להאיר לחיים את החלומות שלנו, אלו שכבר מזמן שמנו בבוידם. אני רוצה קודם כל להודות למישהו שבזכותו כל האירוע הזה קורה. אני ציון מניטה, איפה הוא? איפה הוא? ציון, כל הכבוד לך.